מדינת האנשים, למען אהבת האדם בישראל. כן, במקביל לכל מה שקורה פה, אנחנו מקימים מדינה קטנה, לאט לאט. ביום שלישי דיברנו כאן עם קובי שימשי, שסיפר לנו שהוא אוהב בלב שלם את נורברט וסטרייך. ונורברט וסטרייך בחר לצרף למדינת האנשים, כמי שהוא אוהב בלב שלם, את גיל שוחט. שלום גיל יקירי. שלום בני יקירי, מה שלומך? מה נשמע? איזה כיף שהצטרפת למדינת האנשים. באהבה ובכבוד, ואתה זיהית את היצירה שאתה שמת עכשיו כרקע? היא תמיד כרקע, אבל אני לא טוב בשמות. חוץ שני פרטי טריוויה, כן. פשוט להשכלתך. כן. זה מאוד מעניין, כן? לפעמים אנחנו עושים דברים מעניינים מבלי שאנחנו אפילו מודעים. היצירה היא הקונצ'רטו הכפול של באך לשני כינורות ותזמורת. אוקיי. כך שיש לך גם את האלמנט של השניים, כי הרי אצלכם אחד אוהב את השני, כן? זה תמיד החוליה בשרשרת. נכון. דבר שני, הצלילים הראשונים, רמי פסולה, מזכיר לך משהו? רמי פסולה, יאללה, אתה עובד עליי. לא עובד עליך. איזה יופי, גיל. כתב מוזיקה לנפתלי הרצימבר, אבל יש לנו גם את הקשר הישראלי, או מדינת היהודים. אז הנה לך, תראה איך דברים, כמו שאני בכלל מאמין בעולם, לכל דבר יש סיבה ותוצאה. תראה, ואהוד שכטר, שהוא איש מוזיקה שעובד איתנו ועכשיו מכין לנו גרסה ליצירה הזאת, שאל אותי, בני, איך קוראים לה ליצירה? אמרתי לו, זה משהו של באך. אופה. אוקיי. בסדר, גיל, סליחה שדיברתי ככה על באך. לא צריך לנתק. עוד רגע חוזרים לגיל שוחט. גיל על הקו? גיל? בני, אני איתך. הו. אז בוא נלך לענייננו, אבל טוב עשית שהשכלת אותי. ובטח השם עוד מילא וכל זה, זה נגיד, אבל התווים הראשונים זה חתיכת... נכון. כן, אלה הטובים הראשונים, וזה גם אותו סולם, רמי נור. אז שוב, אני לא אומר שיש קשר מודע בין היצירות, אבל זה, ברמת האנקדוטה זה מאוד נחמד. מאוד נחמד, אני מסכים איתך, יותר מזה אפילו, זה מרומם נפש מבחינתי, האמת, המידע הזה, באמת. גיל, אז את מי אתה, לפני שנשאל אותך את מי אתה מצרף, כשתקום מדינת האנשים יום אחד והיא קום תקום, מה הדבר שהכי חשוב לך שיהיה בה? תרבות ואומנות. תראה, זו אולי התשובה הבנאלית שמצפים ממנצח ומוזיקאי. אבל אני חושב שרבים מדברים בשבחה של הדת בישראל, ובצדק. זאת מדינת היהודים, והדת היהודית היא על כל סגולותיה ונפלאותיה, היא הלב של המהות שלנו. אבל יש שני נושאים שאני חושב שאנחנו לא מספיק גאים בהם. אולי באחד כן, אבל בשני לא מספיק. ואלה שני הנושאים בעצם, כשאני מסתכל על ישראל במבט הבינלאומי הכללי, שני הנושאים האלה זה שתי ההצלחות הגדולות של ישראל הנאורה. אחד זה הנושא הכלכלי, הכלכלה שלנו, והנושא השני זה התרבות. התרבות, כשאני מדבר על תרבות, אני לא מדבר על כל תופעה תרבותית, אני מדבר על היצירה התרבותית בתחומי המוזיקה, המחול, התיאטרון, הספרות והשירה, האומנות הפלסטית וכו' וכו'. בדבר הזה יש לנו כישרונות אדירים, יש לנו יכולת שהיא פי כמה וכמה מגודלנו היחסי, יש לנו השפעה, והדבר הזה לא בא לידי ביטוי מספיק בציבוריות.
בבריאות שלנו, ולא בתקשורת שלנו, וגם לא בתקצוב שלנו. ברור, כי יש תקציבים לכדורגל ולכדורסל ול... דרך אגב, לדעתי גם להם לא מספיק. אם אני מסתכל... לא, אני אומר, גם הספורט ההישגי למשל, הספורט ההישגי גם לא זוכה לתקצוב מספיק במדינה שלנו. אבל יא חביבי, יש הישגים שמגיעים והישגים שלא מגיעים, וספורט מקצועני הוא ספורט מקצועני, אבל לא משנה, לא ניכנס לעניין הזה. גיל, את מי אתה מצא? מה שאני אומר, החלק היחסי שמדינת ישראל נותנת לתרבות שלה היום הוא 20, זאת אומרת 1 חלקי 20 מהחלק היחסי, אני לא מדבר נומינלית, אני מדבר על החלק היחסי שבמדינות מסוימות באירופה התמיכה ניתנת. ואצלנו דווקא על אחת כמה וכמה שהכישרון מצוי בשפע, אבל אני רואה את זה בפעילות שלי ברמה היומיומית, איך כישרון מתבזבז, הוא מתבזבז מכיוון שאין ניהול נכון ואין תקציבים נכונים. אבל אני לא באתי כאן לבוא ולטעון כנגד הממשל, אני כאן באתי להגיד לך שבמדינה אידיאלית הייתי שם את התרבות בראש מעייניה של החברה, דבר שלצערי לא קורה היום ובוודאי לא קורה מספיק. ומצד שני אני מאוד מאוד גאה בכישרונות שיש פה. כשמישהו מצליח פה, גם בספורט, גם בתרבות, זה נכון. מצליח בחול כנראה. נכון. גיל, תראה, האמת שדי כבר עברנו פה כמה דקות על העניין הזה. בכמה מילים, את מי אתה מצרף למדינת האנשים, את מי אתה אוהב בלב שלם, ולמה? אני אוהב בלב שלם, ואני מצרף למדינת האנשים את אורית פוגל, שהיא חברה יקרה, והיא המנהלת של תזמורת, שנחשבת כביכול לתזמורת יותר קטנה וקצת פחות מתוקצבת, ונמצאת אולי טיפה פחות מתחת לרדאר הסנוביסטי של הפילרמונית. ובתזמורת הזאת קוראים תזמורת סימפונט רעננה. אבל תזמורת סימפונט רעננה היא תזמורת שעשתה למען היצירה המקומית, למען המבצעים הצעירים, למען המנצחים, הזמרים, הסולנים, הישראלים, אולי יותר מכל תזמורת אחרת בתולדות המדינה. זו תזמורת עמלה, תזמורת שעובדת קשה מאוד בתקציבים קטנים, אבל והנגנים שם, אני עובד עם כל התזמורות כולל הפילהרמונית, הנגנים שם הם הנגנים המסורים ביותר שאני פגשתי, וכל זה תחת רוחה ומטרייתה של אישה אחת, אישה אחת שהיא פועלת, ואני אומר את זה ללא כחלוס רק, אישה ערכית שפועלת על פי מצפון ליבה ועושה את הדברים עבור רוח האדם, סליחה על השפה המליצית, אבל זאת היא, וזוהי אורית פוגל. ולכן אני הייתי רוצה לראות אותה, אני חושב שהיא מכבדת בעשייתה ובאישיותה כל חברה, אבל בוודאי את החברה הישראלית ואת מדינת היהודים האוטופית. גיל שוחט, יא חביבי. מחר נמשיך עם אורית פוגל, נראה לאן היא לוקחת אותנו במסע הזה. המון תודה ששיתפת והשתתפת. באהבה. וכן. תעשה תרבות, יא חביבי. ביי ביי. תודה רבה. ביי.